ברוכים הבאים, הנה השקרן, הבמאי השקרן, מוחמד בקרי. תראו מי מצטלם עם במאי ששיקר והסית נגד חיילי צהל. הרשימה המשותפת פה, אותו אחד שקרא למיעוטים לצאת מהמשטרה, מי שהסית נגד מיעוטים במשטרה, והנה הבמאי השקרן, מוחמד בקרי, שבית המשפט קבע שהוא שקרן ומסית, והיה בלבנון ב-2017. מה עשית בלבנון? למה התראיינת לעיתון של החיזבאללה? בקרי, בוא תעני למצלמות. למה התראיינת בלבנון עם עיתון שמזוהה עם החיזבאללה? למה שיקרת על חיילי צה"ל? למה אתה מסית נגד חיילי צה"ל וכל כך חשוב לך לקבל כספי ציבור ישראלים? מוחמד בקרי, שאלה אחת, למה אתה מסית נגד חיילי צה"ל? הנה, תענה לכל עם ישראל, למה אתה מסית? מה עשית בלבנון ב-2017? למה התראיינת לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה ב-2019? מוחמד בקרי, שאלה פשוטה, הנה, כל כלי התקשורת, תענה להם. מה עשית בלבנון ב-2017? למה התראיינת לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה? למה התראיינת לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה? למה אתה מסית נגד חיילי צה"ל? למה אתה מסית נגד חיילי צה"ל? מסית נגד חיילי צה"ל, שקרן. בית המשפט קבע שאתה שקרן. בית המשפט קבע שאתה שקרן ומסית נגד חיילי צה"ל. אתה וכל החברים שלך... מה עשית בלבנון? נראה אתכם ודברו מידו. חברים, אנחנו ליד השקרן, המסית. תומך חיזבאללה. מה הוא עשה בלבנון? למה הוא התראיין לביטאון חיזבאללה? למה אתה מתראיין לביטאון חיזבאללה? אנחנו כאן להתייצב נגד חיילי צה"ל, נגד לוחמי צה"ל, לתמוך בהם נגד המסית השקרן. תראו לידו נצמא, נמצא איימן עודה, שקרא לשוטרים לזרוק את הנשק בפנים של הישראלים, ככה הוא אמר. בושה וחרפה, למה אתה משקר? המצאת טבח שלא היה ולא נברא. חברים, לשתף, חברים, לשתף, אין מה לתת לו במה, שקרן עלוב, שקרן שבית המשפט קבע, שקרן, שקרן עלוב, לייר, לייר, שקרן עלוב. זה שקרן, אתם משקרים, אתם משקרים. למה אתה בבית המשפט הישראלי? אנחנו, מותר לנו להיות פה, חברת הכנסת תומא סלימאן, לא מבקשים מחישות להיות כאן. תתבייש, שקרן עלוב, שקרן, שקרן עלוב, איש שקרן, שקרן ומסית, שקרן ומסית, שקרן חסר בושה, לידו תומכי הטרור, איימן עודה שכתב מאמר בעד נסראללה, ולידו אחמד טיבי שמבריח עצורים, אחמד טיבי שהבריח עצורים, תראו את אחמד טיבי פה, אחמד טיבי שמבריח עצורים ומפריע לשוטרים לבצע את תפקידם, מלווים את השקרן העלוב הזה, איש עלוב, כלומניק, במאי שלא יכול להתקבל לשום מקום, עושה סרטי שקר על חיילים שחרפו את נפשם למות, נהרגו 13 לוחמים, נהרגו בקרב הזה כדי להציל את עם ישראל מהטרור בג'נין. בושה וחרפה, בושה וחרפה. למה התראיינת לעיתון של חיזבאללה? תתבייש לך. שקרנים, מסיתים נגד שוטרים, מסיתים נגד חיילי צה"ל ששומרים גם עליכם, תתביישו לכם. שקרנים, תתראו את אחמד טיבי, תראו את אחמד טיבי, צועק. טיבי, טיבי, עוד פעם הוא דוחף, עוד פעם הוא דוחף, עוד פעם הוא דוחף, תראו אותו עוד פעם דוחף, איש חסר בושה, דוחף ומשתלב, כאילו הוא הבוס, הוא לא הבוס של שום דבר פה. חצוף, חצוף, חבר כנסת שדוחף שוטרים, שמשתולל, שמתפרע, בושה וחרפה, בושה וחרפה. אלון, תמשיך רגע, אני רוצה להגיד את... תראו מה שקורה פה היום, זה בושה וחרפה, תראו מה זה. גם מיכאל ספרד, עורך דין, כמובן זה שמייצג את כל הארגונים השתולים, שוברים שתיקה, יש דין, שואל כל מי שמתנגד בעצם לציונות, כל מי שמשקר על חיילי צה"ל, זה עורך דין ספרד, ובגלל זה הוא פה היום, וחברי כנסת של הרשימה המשותפת גם באו לתמוך בשקרן, בשקרן מוחמד בקרי, שהיה בלבנון ב-2017, והתראיין לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה, ולצערנו הרב הפרקליטות, למרות ששלחנו להם מכתב אחרי מכתב אחרי מכתב, החליטה לא להגיש נגדו כתב אישום. זה בושה וחרפה גם לפרקליטות הנושא הזה. אבל עכשיו ראינו עוד פעם את חבר כנסת טיבי, שכבר רגיל לדחוף את כוחות המשטרה וכוחות הביטחון, גם דוחף פה
לא שמנו לב מי, אבל פשוט דוחף, כי נותנים לו, מאפשרים לו. למה לא נפתחה חקירה נגד אחמד טיבי? בדיוק כמו שלא נפתחה חקירה נגד מוחמד בקרי על הביקור שלו בלבנון ב-2017. קראנו עכשיו שהמשטרה קוראת למשנה ליועצת המשפטית לממשלה לאשר לפתוח בחקירה נגד טיבי ונגד עופר כסיף. ראיתם עכשיו בזמן אמת שתומך הטרור הזה שמהלל שהידים בא ודוחף פה שוטרים, הוא לא בעל הבית פה, בעל הבית פה זה הריבון, לא יכול להיות שיבוא וידחוף ככה מאבטחים, והיועצים שלו הולכים פה ודוחפים פה ידיים ודוחפים אנשים ביזיון. מוחמד בקרי, לא רק תביעת דיבה, צריך לשבת בכלא במדינה נורמטיבית על הוצאת דיבה. כלומניק, איש רע, איש רע, 13 לוחמים נהרגו, 13 לוחמים נהרגו במקום שהיה צריך להוריד את כל המחנה הזה מהאוויר בכל מדינה מתוקנת בעולם, ורק אצלנו עברו קיר-קיר. קיר קיר, העיקר לא לפגוע בהם, תראו פה את כל החברים של החברי, תומכי הטרור. הנה כל התומכי הטרור, נכנסו פה כל חברי הכנסת, פה אתם יכולים לראות את בחור מוועדת המעקב, זהר החדד מתעיוש, כל האנרכיסטים, כל תומכי המחבלים נמצאים כאן. נזכיר לכם, מוחמד בקרי השקרן, תומך טרור, שנפגש עם מחבלים, הוציא סרט שקוראים לו ג'נין ג'נין, שכל הסרט הוא עלילה צרופה של שקרים נגד לוחמי צה"ל, עלילת דם אחת גדולה. אחרי שישראל כספי, אחד מהמפקדים שהשתתף בקרב יחד עם הלוחמים, אתם יכולים לראות אותם פה, הגיעו החבר'ה על מדים, תבעו אותו תביעת דיבה והם ניצחו. אבי, אנחנו כאן נדבר עם אבי דיכטר, ראש השב"כ, באותה תקופה, שיכול לספר לכם מקרוב מה באמת היה שם, והאם היה שם טבח או לא. בושה וחרפה. אבי בא לתמוך, אבי בא, לא שוכח אותם, לא שוכח את הלוחמים, בא לעמוד לצידם כמו שצריך. אנחנו לא מפקירים לוחמים, לא משאירים לוחמים מאחור, תמיד באים לתמוך בהם, תמיד איתם, לא מפקירים אותם אף פעם, אף פעם לא מפקירים אותם, אף פעם לא מפקירים את לוחמי צה"ל, אף פעם. אבי, נשאל את אבי. אבי, אתה רוצה רק להגיד כמה מילים? הגעת לכאן, מדוע הגעת לדיון? הגעתי בהמשך לליווי ארוך שנים שלי את הצוות שעושה את עבודת הקודש להגן גם על זיכרון הנופלים, גם על הלוחמים שהיו אז לוחמים וגם על לוחמים היום, גם באזור ג'נין, יהודה שומרון, בכלל לוחמי צה"ל. תראה, פרובוקציה שמנסים לעשות על מדינת ישראל, על צה"ל, על לוחמים, גם דרך הסרט ג'נין, לא תעזור, לא להם ולא לאף אחד אחר. כאחד שהיה ראש שב"כ, חשפנו אז את הפרובוקציה של לצייר תמונה כמו השקרית של 300 הרוגים, טבע וכו'. הבאנו עוד 56 שמות ברשימה של אלה שנהרגו בצד הפלסטיני, כמעט כולם מוכרים כמחבלים. זה לא אומר שמי שלא מוכר הוא לא היה מחבל, אבל זה עשה סדר, ויכולנו להמשיך את הלחימה של חומת מגן עד לניצחון, אגב, הניצחון הכי משמעותי על טרור באיזשהו מקום בעולם. מנסים פה להשפיע על ההיסטוריה דרך סרט, דרך השפעה על חברי כנסת, לא יעזור. מדינת ישראל בלחימה בטרור היא המדינה הכי נאורה עלי אדמות, ואנחנו נמשיך להיות כאלה, גם לנצח את הטרור וגם להיות נאורה. כל הכבוד אבי, יישר כוח שהגעת. אבי יודע מי סרט מטכ"ל ועד היום, מעולם לא משאיר לוחמים מאחורה, תמיד בא לתמוך, יישר כוח. והאמת תנצח בעזרת השם. יישר כוח. כמו שאתם יכולים לראות כאן, אנחנו בכניסה פה עם אלון. אלון, אתה הגשת, אנחנו הגשנו תלונה לפרקליטות, האיש הנאלח הבזוי הזה, מוחמד בקרי, נסע ללבנון והתראיין לעיתון של חיזבאללה. למה לא העיף אותו? למה הוא לא בכלא? צריך להיות בכלא, קבוע. שלחנו מכתב, שלחנו, ולא קיבלנו תשובה מספקת. כל פעם ענו לנו את הרוצים אחרים. דבר ראשון, לתשובה הראשונה שלהם לקחה איזה שנה וחצי, הגישו מאוד באיחור תשובה ומענה, ואין, נתנו לנו תשובה שבמקרים דומים לא הגישו, אבל זה לא קשור. מוחמד בקרי, אין מקרה דומה. נתנו לנו מקרה דומה של איזה מישהו שהיה ולא יודע, וזה כנס אולי במדינת אויב, אבל זה לא מקרה דומה. יש פה מישהו שבית המשפט כבר הרשיעות לו, אמר שהוא מעשית נגד חיילי צה"ל ומשקר על חיילי צה"ל. זה לא מקרה דומה שבן אדם כזה נמצא במדינת אויב, לבנון עם מדינת אויב, להתראיין לעיתון שמזוהה עם חיזבאללה, זה מטורף. והחליטו לא להגיש לצערנו הרב כתב אישום. אנחנו עוד שוקלים אם בכל זאת לעתור לנגד זה. אבל גם אנחנו רואים, אנחנו רוצים לשמוע קודם כל מה בג"ץ. אנחנו ניכנס לדיון, נכון? אנחנו ניכנס לדיון ולהשמיע את הקולות, מה שיהיה פה. בכל מקרה, פסק דין כמובן כנראה לא יהיה פה היום,
אבל אנחנו נמשיך לעקוב כמובן אחרי כל האירועים האלה, נדבר לכם עכשיו, תוך כדי מצער יהיה ואולי אחרי זה. חשוב מאוד לשתף את הסרטון. חברים, כל אחד משתף, כל אחד משתף. לעבוד, עם ישראל צריך לדעת מי זה מוחמד בקי השקרן. תומך טרור. מי שרואה את הבן אדם הזה צריך להגיד לו מוחמד בקי השקרן, זה השם שלו. אין לו, זה השם שלו, מוחמד בקי השקרן. אפשר לוותר על השם הראשון, השקרן בקרי. בדיוק. זה השם שלו צריך להיות, השקרן. רק, וזה אמת, זה אמת זאת דיברתי, האמת. כן? בית המשפט כבר אמר, אם אתם שקרן. תגידו את זה, אתם אומרים בדיוק את האמת, ואני רוצה להגיד לכם שוב, חברים, תראו את הגדולה של מדינת ישראל, בזמן שהתומכי הטרור האלה ניסו להגיד שעשינו טבח בג'נין, מיד השבק, מיד ראש השבק, אבי דיכטר, הוציא הודעה מסודרת והראה שזה שקר מוחלט, ראיתם את אבי עכשיו נכנס, ראיתם איך הוא אומר את הדברים בצורה ברורה ופשוטה, שהם שיקרו והוכיחו שכל העשרות הרוגים שם היו מחבלים, מחבלים מתועבים שניסו לרצוח יהודים ומגיע להם למות, כל מחבל דינו מוות, חברים, כל מחבל דינו מוות, זאת האמת, ולא ניתן לאף אחד לשקר, ולא ניתן לאף אחד לרמות, לא היה שום טבח בג'נין, לוחמים עברו קיר קיר כדי לא לפגוע באזרחים, וואלה דעתי האישית שהיה צריך פה לפעול מהאוויר, אבל החליטו לסכן לוחמים, ובוודאי שלא היה פה טבח, ונקבע שהוא שקרן, והשקרן הזה צריך לשבת בכלא על ניסיון לפגוע בלוחמי צה"ל ולהשחיר את שמם ולהחתים אותם, וזה לא עבד לו, הם גיבורים, הם הגיבורים הכי חזקים שלנו. חברים, אנחנו נמשיך, אנחנו נעדכן אתכם, כנסו לטוויטר שלנו, נעדכן אתכם בלייב מתוך הדיון. תודה רבה שהייתם איתנו, תמשיכו, תשתפו, ואנחנו ממשיכים.